להזכיר מאיפה כולם מגיעים, וזה, אני רוצה לעשות אישור קו תוך כדי ההרצאה. רציתי להגיד, אני לא יודע כמה זמן יישאר לי בסוף, אז תודה שהגעתם, תודה שאתם מוכנים חלק בכלל בקהילה של הכל הפתוח, אני לא יודע כמה אתם תורמים, אבל בכלל כל המודעות שלכם בעולם הזה זה כבר עוזר ותורם, וזה חשוב, ואני מאוד שמח היום להציג בעצם שלושה פרויקטים שקשורים לתחום העיסוק שלי, שבעצם עוזרים לנו לנהל תשתית ענן מלאה. והם כולם פרויקטי קוד פתוח, שזה הנושא המרכזי של קוד פתוח ולהכיר פרויקט. אז קודם כל, אני עובד ברדת כבר 4 שנים, אני עובד במסגרת פרויקט שנקרא אובר, כמהנדס פיתוח. יצא לי לדבר בכל מיני כנסים על הפרויקט, להציג את לעשות וורקשופ על הפרויקט הזה, אבל בגדול גם אני מדבר בעצם על העולם של הפיתוח ועולם האופן סורס. איך תהליכים עובדים, מה האתגרים שם, מסובך או לא? סליחה, אוקיי, טוב לדעת, נחמד, זה גם טוב. בסדר, אני אתן. אז זה אני, רדת בגדול, דיברו על זה בהרצאה הקודמת, אבל אני רק רוצה להגיד מספר מילים שהרעיון המרכזי בחברת ברדת זה בעצם לקחת מוצר שהוא אופן סורסי, לקחת פרויקט שהוא אופן סורסי ולהפוך אותו למוצר שיכול להתאים לחברה. אתם בטח מכירים את רדת, זה בעצם מבוסס פדורה, זה הרדת לינוקס שבעצם מתקינים. יש לו גם גרסה חינמית שנקראת CentOS, אבל זאת דוגמה. רדת בישראל התחילה לפני 10 שנים, מי שלא מכיר את ההיסטוריה, לאחר רכישה של חברה שנקראה קומרנט, שבעצם יסדה את המוצר שנקרא היום אובר, שנדבר עליו הרבה בהרחבה. ומאז בעצם רדת בישראל גם נורא התפתחה והתחילה לנהל ולעבוד על הרבה מאוד פרויקטים בעולם מחשוב ענן של הציב. אז בגדול, המטרה שלי בהרצאה הזאת זה שתכירו את הפרויקטים שאני אדבר עליהם, אבל יותר מזה, תכירו את פתרונות הקוד הפתוח שקיימים בעולם הזה. ולא תחששו להשתמש בהם, גם אם זה בעצם ניהול של שרתים חשובים, מכונות שרלוונטי בשבילנו הזמינות שלהם, וכרצה בזה. שאלות לגבי התכנים שאני אעלה, אני מקווה שיהיה לנו זמן בסוף, בכל מקרה אתם יכולים לעצור אותי אם משהו לא ברור, שאני מדבר מהר מדי, זה חשוב, אבל יש פה הרבה חבר'ה שעובדים על הפרויקטים האלה שאתם יכולים למצוא סביבנו, יש גם עוד שיחות שמדברות על חלקים שאני אעלה פה, אז תרגישו חופשי, אני פשוט צריך לברוח לחתונה אחרי, משום האנשים עושים אירועים בימי שישי, שזה מוזר, אז אני אצא אחרי, אבל כל הפרטי התקשרות איתי מופיעות בסוף השקפים, והשקפים הם מפורסמים. אז מה אני אדבר? אז קודם כל אני אדבר, אעשה איזשהו יישור קו על קוד פיתוח, שלמרות מה שיאן הזכיר בקינוטס, אני עדיין רוצה להגיד מספר מילים. אחר כך נדבר על מה יש בדאטה סנטר, מה זה התשתיות שבעצם אנחנו צריכים לנהל ואיזה פרויקטים או מוצרים בעצם אנחנו נצטרך בשביל לעשות את זה בצורה יעילה. ואני ארחיב על הפרויקטים אובר, פורמן וקטלו שבעצם עוזרים לי בתחילים. נתחיל. קוד פתוח, אופן סורס, איזה פרויקטי אופן סורס או לא יודע, מוצרי אופן סורס משתמשים בהם? סתם בשביל... הכל? כמו, זה נקמה. אוקיי, עוד משהו? זה... אוקיי, סבבה. אז קודם כל, אני לא יודע כמה אתם מכירים, כמה משתמשים מוצאי אופן סורס, למרות שזה כנס כזה, אבל מאוד רציתי להגיד שזה לא רק מערכת הפעלה, וזה לא רק בשביל לינוקס, פוקס רץ על כל סביבה, הרי קליפס, לא יודע, סביבה, זה בא לידי ביטוי בעצם בכל מרחב האפשרויות של מוצרים. דבר שני, כשאנחנו בוחרים מוצר, אני לא יודע אם יצא לכם לתרום קוד, אבל לפעמים אתם באים לתרום קוד, כבר אומרים שהקומית האחרון היה לפני 2 שנים, אז חשוב מאוד אם אתם מחליטים להשתמש בתוכנה הזאת, או בחלק קוד הזה, להכניס אותו לקוד שלכם, פרוטוקולים מסוימים, אז חשוב מאוד לדעת שזה מנטיין, כי יש לזה משמעות מאוד קריטית בשבילכם אחר כך, אם פתאום זה לא עובד מערכת הפעלה אחרת, חשוב לדעת. אתם לא חייבים להיות מומחים באיזשהו תחום, אם אתם עובדים פיירפוקס, לדוגמה, לא הייתם צריכים לדעת שום דבר, זה בדיוק כמו לעבוד עם אקספלורר. אותו דבר גם לגבי, נכון? לא יודע. מבחינת התקנה, נכון, או לא יודע, דוגמה אחרת, VLC, כמו מדיו פלייר אחר, או אקליפס, יחסית ל-ID שכן בתשתית. אז לא חייבים שום מומחיות.
וחשוב לי להגיד שגם הקוד הפתוח הוא לאו דווקא, הוא יתרון, אבל הוא לאו דווקא עוד שאתם צריכים. אם לדוגמה אתם לא מכירים את השפה עצמה, לאו דווקא אמור למנוע לכם להשתמש בתוכנה. לפי הפרצופים נראה שכולכם עובדים עם קוד פתוח ומכירים את זה, אבל עדיין רציתי להגיד את זה פה, אז אמירה קצרה. ועכשיו נעבור לנושא המרכזי, מה יש בדאטה סנטר ומה אני צריך לנהל שם. גם את זה אולי אתם מכירים, אבל לא כולם, אז פחות מסכים. יש ארדור פיזי, הרכיבים הפיזיים שקיימים לי, שרתים, שרתים חזקים, חלשים, תלוי מה אני, אם אני ארגון גדול, יכולים להיות מפוזרים בהרבה מקומות. יש ציוד תקשורת, ציוד רשת, שאותו אני ארצה לשייך, ציוד פיזי גם, ראוטרים, ליקים, ראוטרים, סוויצ'ים, ציודי סטורג' שונים. ומעל זה בעצם אני רוצה להתחיל להרכיב לי מבנה לוגי של כל הסביבה הזאת. דוגמה עם השרתים שלי והשרתי חיסון שלי נמצאים במקומות שונים, אני אגדיר סביבות לוגיות, והסביבות לוגיות יאפשרו לי בעצם לנהל את הציוד עצמו בצורה הרבה יותר נוחה ויותר מתאימה בעצם לצרכים שלי, של מה שאני עושה. שבגלל שהשרתים הם בעצם חומרה מאוד חזקה, אני לאו דווקא רוצה שהשרת יריץ משהו אחד, אז הוא יכול להריץ לי הרבה דברים. העולם הזה, הטכנולוגיות שמשאות את הדברים האלה, שנרחיב עליהם, זה virtual machines וקונטיינרים, ויש עוד מה שעלה ברוקץ עכשיו, שעלה בהרצאה של ים. ברגע שיש לי את כל זה, גם אם אנחנו לא מכירים את כל העולם הזה, אנחנו עוד מעט נגדיר אותו יותר בהרחבה, אני ארצה איזשהו management בשביל לשלוט על כל הדבר הזה, נכון? אוקיי, אז מה נראה לכם הדברים שאני ארצה, איזה תוכנות, איזה מוצרים בעצם רציתי להשתמש בהם בשביל לנהל כזה דאטה סנטר? יש לכם רעיון? אוקיי, אז חילקתי את זה לשלוש, כי אנחנו בארץ ומהצבא שלנו אנחנו עוברים לחלק לשלוש, אז אני ראיתי לנכון לחלק את זה לשלושה שלבים שגם מחברים אותי לפרויקטים שאנחנו מציגים. אחד זה החיות של השרת, אני רוצה שיעלה, שיעבוד, שיהיה זמין בשבילי באופן מרוחק, רימוטלי. אחר כך זה הידע שנמצא על השרת, מה הוא עושה, מה הוא יכול לעשות, מה אפשר להתקין עליו. ואחר כך המנג'מנט, הרחב יותר, שיהיה אפשרות לעשות הגדרות quality of service, להתרחב וכיוצא בזאת. אנחנו ניכנס לכל אחד ובעצם נגדיר איזה מוצרים אפשר להשתמש בשביל לעשות את התהליכים האלה. בחדר שרתים פיזי, נתחיל מלמטה, יש לי ארדור פיזי, יש לי מחשב, שאני בא ומחבר אותו לחשמל ואין עליו כלום. אז בעולם הסטנדרט, האינטואיטיבי שאתם יכולים לחשוב עליו, צריך לבוא, להתקין, לשים דיסק, מערכת הפעלה או USB, לא יודע, ובעצם לגרום לשרת להיות זמין, לתהליך הזה קוראים פרוביז'נינג, לאחר שהוא זמין, אני יכול להתחבר אליו, אני יכול להגדיר עליו מה שאני רוצה, יוזרים, סרוויסים שירוצו, ואז בעצם אני רוצה לבקר אותו בעצם, לדעת מה קורה עליו, אולי להתחיל אותו מחדש. בשביל התהליך הזה, אם אתם היום משתמשים בכל מיני מוצרים, טמפליטים שקיימים, אז יש לנו פרויקט שגם התחיל בישראל, שרדת עובדים עליו, שנקרא פורמה. יצא לכם לשמוע עליו? מישהו? אוקיי, פורמן זה האיש עבודה שלנו, שבעצם מאפשר לעשות את שלושת השלבים האלה. אז איך תהליך כזה בעצם יכול להתבצע על ידי פורמה? עכשיו יש לנו חצי שעה, אז אני מספר על הפרויקטים ככה בווישט, ובסוף אנחנו נסגור קצת יותר, נראה כמה זמן יהיה לנו, ונבין למה הסתכלנו עליו בצורה הזאת. אז פורמן, הפורמן עצמו כפרויקט, הוא עושה אינטגרציה עם סרוויסים שמאפשרים לי בעצם לקנפג את השרתים. אז בשבילי, כאדמיניסטרטור של הסביבה, מה שאני צריך לעשות זה לחבר שרת לרשת. ברגע שהשרת נמצא ברשת, הוא אוטומטית יקבל על ידי פרוטוקול של DNS ו-TFTP, בעצם הוא יקבל כבר את הכתובת, TFTP יאפשר לו בוט של פיקסים, אתם מכירים את הפרוטוקולים, הוא יוכל לעלות מאיזשהו מערכת הפעלה בסיסית ולשלוח את כל הנתונים לפורמה. שום התערבות פיזית של התהליך, יכול להיות שהשרתים כבר נמצאים ומותקנים ואני רוצה פשוט להזין אותם לפורמה ואז אני אראה אותם דרך המערכת הזאת. אבל זה, בתהליך הזה שהצגתי קוראים דיסקאברי, הוא תהליך קטן שמאפשר לי כבר לראות את כל השרתים, את החומרה הפיזית שלהם, עוד מעט נראה איך זה נראה, ואחר כך בעצם אני יכול לנהל את כל הקונפיגורציה של השרת. פה אנחנו משתמשים בטכנולוגיה שנקראת פאפט, זה מבנה של סקריפטים כאלה, שאנחנו זורקים קונפיגורציה שבאה לידי ביטוי בין, לדוגמה, מפתחות שאנחנו רוצים שיהיה על השרת, יוזרים, סרוויסים שאני רוצה שיהיו פעילים.
ובעצם לאוסף הגדרות כזה, עוד שנייה, נראה את ה... איך הוא נראה, זה מסך הראשי, סתם בשביל התחושה. זה ה-UI, ככה עושים את המוניטור, כמה שרתים יש לנו, מה המצב הסינכרוניזציה שלהם, הקונפיגורציה הבסיסית שרציתי לשים עליהם, נגיד כל השרתים שאני מנהל. אוס גרופ נקרא בעצם האוסף של הקונפיגורציות. למה אני, כולם קוראים לזה אוס גרופ? כי בדרך כלל, לא יודע אם בדרך כלל, אבל סנריו די סטנדרטי הוא שיש לי קבוצת מחשבים, לדוגמה אם אני מנהל בית ספר, ויש לי כיתות מחשבים, שלכולם אני רוצה קונפיגורציה די זהה, מערכת הפעלה, תוכנות מסוימות שהם מותקנים עליה, ו-user student או משהו עם הרשאות מסוימות, וכך בעצם כל האוסף הגדרות הזאת מוגדר לי בפעם אחת, אני מעלה את השרת, יכול להריץ על כל הקבוצה השרתים האלה התקנה, וזה קיים. חוץ מזה אני יכול אחר כך להתקן אותו מחדש, בעצם אחרי ה-life cycle של השרת, מהרגע שהוא מחבר החשבון. השלב השני שהצגתי זה בעצם הידע שלו. מה זה ידע? אז בעולם של לינוקס, יש לנו רפוזיטורים שאנחנו עובדים איתם. כנראה גם בעולמות אחרים זה ככה, במערכות הפרעות אחרות יש את ה-package management. package management זה בעצם מה אני יכול להתקין על השרת. בשביל זה יש מוצר אחר שנקרא קטלו, בדרך כלל הוא בא ביחד עם פורמן, אבל מה שקורה פה בעצם אני יכול להגדיר רפוזיטורים שיתאימו לי לצרכים. לדוגמה, אם אני שרת ווב, שרת שמייחצן אפאצ'י, ווב סרוויס, כלשהו, אז אני יכול להגדיר שיהיה לי רפוזיטורי ספציפית לחבילות, שזה מה שהוא מצריך, אני לא צריך להתקין, לא יהיה חשוף לתכנים מעבר, אני יכול לעשות להם סינכרוניזציה לוקלית גם, בשביל להתקין את זה ללא צורך בחיבור לאינטרנט, ולעשות את בעצם את ההתקנה עצמה, את האפגריד עצמו. למה זה חשוב? כי בעצם, קודם כל אני יכול להחליט מה יהיה נגיש לשרת, דבר שני, אני אוכל לראות בעצם איזה עדכון קיים על כל חבילה, אני לא צריך לעשות סתם אפריט. כשאני בארגון שחשוב לו היציבות של המוצר, אני לא דווקא תמיד רוצה להתקין עדכונים, אז בעצם רדת מספקת. בכלל, אם זה מוצר שיש לו ביל מסודר, אז יש לו בעצם נתונים ממש מאפיינים על מה התיקון, מה הקומיטים שהתבצעו עליו, לאיזה באגים זה קשור, ואני יכול להחליט בעצמי בתור מנהל של המכונה הזאת, אם אני רוצה להתקין אותם או לא. זה היה אמירה כללית על שני פרויקטים שאפשרו לי בעצם להביא את השרתים עכשיו למצב שהם מותקנים, יש לי גישה אליהם, נחמד. אבל בעצם שרת יכול לעשות הרבה דברים. שרת הוא מכונה פיזית גדולה, שיש לה, לדוגמה, 100 קורים ו-100 ג'יגה רם. בשביל להריץ את ה-DB שלי, לדוגמה, לדעת הבית שאני המונגו DB שלי, אני צריך רק ג'יגה רם ואחד, קור אחד וסטורג' מסוים שאני אקצל. אוקיי? בשביל דברים כאלה, מה אתם מכירים שאפשר לעשות? טרנסליציה, קונטיינרים, יש כל מיני טכנולוגיות לעשות את זה, שמאפשרות לי בעצם להשתמש במשאבים הרבה יותר טוב. זה הרעיון סביב זה, לקחת מכונה גדולה, קמו טכנולוגיות שאפשרו לעשות את זה, הטכנולוגיה של לינוקס נקראת KVM, שמעתם עליה, הייתי מספר יותר על ההיסטוריה, היה לי יותר זמן. החברה הזאת שנחשבה על ידי רדת היא בעצם החברה שהתחילה בעצם מערכת ניהול וירטואליזציה שנקראה אובר, Open Virtualization, למוצר גם כמו הם רדת וירטואליזיישן, אם שמעתם עליו, שבעצם הרעיון הוא, הרעיון הוא בדרך פשוטה יחסית לנהל סקייל מאוד גדול, מרחב מאוד גדול של שרתים, שבכל שרת אני יכול להריץ גם הרבה מאוד מכונות. מה זה מכונה וירטואלית? זה בעצם, זה תהליך, זה פרוסס לכל דבר. פרוסס לכל דבר, זה מה שאני יכול להריץ על המכונות שלי, והפרוסס הזה בעצם מייחצן לי מכונה שלמה. מכונה זה בעצם מערכת הפעלה יכול להיות, זה יכול להיות גם סרוויס, כלשהו החוצה. ואני מקצה לו משאבים מאוד מסוימים על השרת. עכשיו, בגלל שזה פרוסס, הוא גם יכול לרוץ בכל שרת בעצם, בכל מקום. אז בשביל זה, יש עדיין שלושה שלבים שאני רואה שרלוונטיים לעולם הזה. זה דרך מסוימת לעשות דיפלוי על השרת הפיזי בשביל שאני אוכל לאפשר לו להריץ מכונות וירטואליות, בשביל שאני אוכל לקנפג לו את הגישה לרשתות. עוד מעט נדבר על האתגרים סביב זה, צריך איזשהו דיפלוי על השרת, צריך איזשהו תהליך קונפיגורציה שנשמע מאוד מורכב, כי יש לי פה הרבה VMים, הרבה הוסטים, זה יכול להיות סקייל מאוד גדול של סביבה. ומוניטורים של כל הדבר הזה, זה אפשרויות, זה
איזה קונפיגורציות בעצם אני יכול לעשות את זה. אז זו סתם דוגמה של מבנה, שדיברנו על דאטה סנטר קודם, דאטה סנטר זה, זה מושג לוגי הרי. המושג היחידי הפיזי זה האוסטים והרכיבי תקשורת והסטורי. לדוגמה, בעולם הזה יש לי פה 8 שרתים, אני יכול להגדיר שתי דאטה סנטרים שונים לפי המיקום שלהם, לדוגמה, חיפה ותל אביב. ובכל דאטה סנטר אני יכול להגדיר הפרדות גם של קלאסטרים. הרעיון של ההפרדות של הקלאסטרים זה בעצם כל הדברים שאני מריץ, או הפרוססים שאני מריץ, יוכלו לרוץ על איזשהו שרת שנמצא במקום הזה. הדבר הזה, כפי שאינטואיטיבית אפשר להסיק, זה בעצם כל הפרוססים שאני מריץ, יש להם אופציה להתרחבות, לרוץ יותר, כאילו, כי יש הרבה יותר שרתים, וגם אופציה לעמידות יותר גבוהה, כי בעצם אם קורה למשהו, לכי פיזי פה, לאיזושהי תקלה, הפרוסס יכול להמשיך לרוץ בעצם על רכיב פיזי אחר. זה הרעיון. אז איך אוברט בעצם מאפשר את זה? אוברט, אם אתם, יצא לכם לעבוד עם VMware, VSphere, כל מיני Hyper-V, אלטרנטיבות למנג'מנט, ל-Virtual Machine ספציפי, אז בעצם אוברט הוא תחליף בעולם האופן סורס, שמאפשר לך לעשות את זה, יש לך את השרתים, על השרתים אפשר לעשות deploy בצורה די אינטואיטיבית, להתקין בעצם סרוויס שירוץ על כל השרת, בעצם יאפשר גישה לקונפיגורציה, נטרוקינג, וירט, סטורג, ה-VM עצמם והסטורג, זה הרבה קונפיגורציות בעצם שאני לא רוצה להתעסק בהן, אז הוא יעשה לי, בעצם חושף לי את האפשרות קונפיגורציה, ה-API הזה שבעצם חושף לי את האפשרות לקנפג את השרת ליכולות האלה, יש איזשהו Web UI, איזה engine כזה, שמנהל את כל השרתים, שמאפשר לי כל מיני גם יוזרים שונים, רולים שונים של משתמשים לעבודה עם זה, ואחר כך יש את ה-Quality Service שאני יכול בעצם לספק. בעצם ה-engine מאפשר לעשות את כל, את כל ההפרדה הלוגית הזאת שדיברנו עליה, להגדיר את קלאסטרים, להגדיר את כל מיני יכולות יותר מתקדמות בעצם של הסביבה. לדוגמה, פה קצת זרקתי זה, אני יכול להגדיר, יש הרי את המעבר הזה של VM, של הפרוסס הזה, מאוסט לאוסט אחר, זה פעולה שנקראת migration, זה הטרם שלה בגדול, ובעצם היא מאפשרת למה שאני מריץ, לעבור בצורה כזאת שאני לא מפריע לריצה השותפת שלו, בעזרת הדבר הזה אפשר להגדיר כל מיני יכולות של quality of service, של scheduling, אם אני רוצה ביום שיש עומסים לעלות יותר שרתים פיזיים שיהיו up ויאפשרו לי להריץ עוד פרוססים עליהם, אני בעצם יכול להגדיר את זה כחלק מהתזמונים של, של הסביבה. אני יכול גם להגדיר availability לפרוסס, אם הפרוסס הזה הוא קריטי בשבילי, ויש מצב מסוים שהשרת מגיע לעומס, אני יכול להגיד שהפרוסס הזה יעבור ראשון לרוץ על שרת אחר. בעצם אני מאפשר כל מיני יכולות יציבות די עמוקות של הסביבה שלי. יש עוד הרבה כל מיני הגדרות שאני יכול להגביל את השימוש בחומרה גם למשתמשים מסוימים, נגיד יש לי משתמש ולהגדיר לו משאבים. בעצם הדבר הזה זה מה שאתם רוצים, שאתם רוצים לנהל את התשתית ענה. אני אפשר לכם לקחת את כל החומרה הפיזית, ולחלק אותה ליוזרים מסוימים שיכולים להשתמש בחלק מהחומרה וכדומה. זה ככה נראה האנג'ן, ה-UI של Web Admin, הרבה קונפיגורציות, אבל זה מאוד מראה, זה בעצם כל הקונפיגורציות האלה של הנטרוקינג בגישה לסטורג' יכולים להתבצע מה-UI, ובעצם לא מונעים ממנו את הצורך בידע הרבה יותר מורכב על מה שקורה ברמת מערכת ההפעלה. אנחנו לא צריך לקנפג לבד בעצם את הנטוורקינג, לדוגמה אם יש לי הרבה פרוססים, כל פרוסס שייך לאיזשהו רשת, הדברים האלה יתבצעו על ידי האנג'ן בעזרת השימוש בקומפוננטה שמתקינים על השרתים. יש עוד הרבה מה לדבר פה על כל הפרויקטים, אלה שלושת הפרויקטים שדיברנו עליהם. אני מניח שיש גם שאלות, אבל אני רק אגיד לסיכום, אוברט זה בעצם רדת וירטואליזיישנים שמעת המוצר, פורמן וקטלו בדרך כלל, בכלל הם באים תחת מוצר של רדת שנקרא סאטלייט סיקס, אם שמעתם,
פשוט סתם בשביל קורלציה למוצר עצמו, אבל הם חינמים לחלוטין, אתם יכולים להוריד את פורמן, אלה הכתובות של האתרים, פשוט להוריד את אובר ולהתקין אותו בצורה נורא פשוטה, מתמח בפדורה לדוגמה. הסטאפ שלו הוא מאוד אינטואיטיבי, אם אתם משווים אותו במוצרים אחרים אתם עובדים איתם. אותו דבר גם לגבי קטר ופורמן, שהוא היה קצת יותר סיסטמיות, שמתרשים קצת יותר ידע בסביבה עצמה, אובר פחות. יש אינטגרציה ביניהם, לדוגמה עכשיו אם אתה מנהל כמה מכונות שבעצם בפורמל ניהלת אותם, ואתה רוצה בעצם להשמיש אותם באובר, שלא יצא לבדות של המשינס, אז בעצם יש אינטגרציה בין אובר ופורמל, וגם את הצד השני בפורמל להציג אם בעצם יש לי אוס, שאני מנהל שמריץ אובר, אז אני יכול לראות את ה-VM'ים שהוא מריץ, וגם אותם לקנפג על ידי פורמל, שלא דיברתי על זה בכלל, ויכולות כאלה. בעצם, הפרויקטים האלה מאפשרים הרבה דברים, מנוהלים אלה בגיטאב, אובר בגריט, ומאוד אקטיב, מאוד מנטיין, יש הרבה פיצ'רים שעוד מתוכננים, הם כבר רצים די הרבה זמן. מה שיאן אמר, מאוד חשוב, וגם מה שהזכרתי בהתחלה, חשוב מאוד המנטיינס של המוצר, התחזוק שלו, והפיתוח סביבו. בכלל, בגלל שהמוצרים האלה מאפשרים לנו בעצם לנהל תשתית מאוד קריטית לארגון, אז מאוד חשוב שאם אנחנו מוכנים להשתמש בהם, באמת לדעת את זה שיש את הגב המאוד חזק של הפיתוח מאחורי המוצרים האלה. אני בכוונה מציג את אלה כדוגמה למוצרי קוד פתוח, שאפשר להרגיש מאוד חופשי להשתמש בהם. אם יש איזה, אם לדוגמה היום בחברה שלי משתמשים ב-VMware ואני מפחד להכניס משהו של קוד פתוח, הייתי יכול לנסות, אני לפעמים מציע לנסות לעבוד לפחות חלקית עם מוצרים כאלה, רק בשביל לראות אם באמת הם עונים לצרכים שלי, לדוגמה לסביבת בדיקות שלי, להרים איזה כמה VM'ים על השרתים שאני עובד איתם לוקלי. תלוי אם אני מפתח, תלוי מה החלק שלי בתהליך. אז אלה הפרויקטים שהצגתי. יש עוד כל מיני פרויקטי קוד פתוח שמאפשרים לי ניהול יותר רחב של סביבת ענן, הרבה יותר רלוונטית לסרוויסים בעצם, שאני לא יודע מה אתם משתמשים בסביבת ענן, לדוגמה, אבל אם אתם משווים את זה ל-AWS או דברים של גוגל קלאוד, אז השירותים הם לא רק וירטואל משין, הם רק וירטואל משין, אבל יש גם ניהול של הקונטיינרים אם אנחנו מריצים, וניהול של סביבות שלמות של וירטואליזציה, ואז בעצם אפשר לעשות כל מיני יכולות של בקשה של סרוויסים, או פלטפורם איזה סרוויס, או דברים שאולי שמעתם עליהם ממקומות אחרים. אלה הדברים שרציתי לדבר עליהם בגדול, אז אם יש לכם שאלות, אני אשמח לענות עליהם עכשיו. באיזה מערכות הקטנות תומך? אוקיי, אז כרגע אנחנו בונים את אוברט גם לסנטו-אס וגם לפדורה. אז אני תומך כבר בפדורה 24, ואני ממשיך הלאה. פורמן גם נמצא בפדורה. גם פדורה, גם דביאן, אפילו כל המשפחה של דביאן, כל המשפחה של ארגן. אוברט לא, אין לו אריזה לדביאן. גם סנטו-אס 6? גם סנטוס 6, אבל גרסאות יותר ישנות, הגרסאות החדשות כבר לא תומכות בסנטוס 6, כי זה כבר דפריקט יותר. אוקיי, מה שחשוב לי רק להדגיש, אני לא, המטרה היותר חשובה פה, אם אתם לא אנשי IT או לא משתמשים בדברים לניהול שרתים, זה להראות מוצרי קוד פתוח, שמאפשרים לי מאוד חופשיות בסביבה שלי. הם די אינטואיטיביים, שוב, הדגש המאוד רחב בפיתוח שלהם זה על נוחות, חוץ מהפונקשנליטי שהם נותנים, זה נוחות השימוש, נוחות ההתקנה שלהם, ההפרדה הזאת מהקונפיגורציה הלינוקסית מאחורה, אין צורך לדעת בהרחבה, לדוגמה, איך עובדים ISCSI פרוטוקול או NFS או עם נטרוקינג, אופן סוויץ', כל מיני דברים כאלה, שבעצם אוברט כדשבורד מאפשר לך להשתמש בפיצ'רים האלה, בלי ידע רחב בטכנולוגיה עצמה. אז אם אתם משתמשים חלקית באופן סורס, אז אתם יכולים לפחות לנסות לראות את המוצר, אם אולי הוא מאפשר לכם לעשות את הקונפיגורציות האלה שהיום אתם נורא נחמים ועושים באופן ידע שלי. שאלות? כן. אני מכונה קטנה, כן. אני רוצה להריץ
וירטואליזציה, במכונות וירטואליזציה. דברים ממש קטנים. זה מתאים? אז היום יש טכנולוגיות שונות שמאפשרות את זה בצורה יותר מהירה, כי אני לא אדבר פה על הבדלים בין VM לקונטיינרים, יש גם שיחה על זה עוד מעט. תלוי מה אתה מייצא, אם זה משהו שיש לו סטייט, אז בעצם עדיף וירטואל משין. במכונה הפרטית, אצלי לדוגמה, בעמדה אני משנה לווירטוויו, שזה בעצם ליפווירט, אם אתה שמעת על זה. ליפווירט זה מה שמאפשר לי בפשטות יותר, זה כמו וירטואל PC של Windows, מאפשר להריץ כמה מכונות, זה פחות מנג'מנט גדול, מאפשר להריץ רק את המכונה ולתת להגדרות בסיסיות. אנחנו מתמשים בליפווירט מאחורה. אובר את המטרה הגדולה שלו זה המנג'מנט של הסקייל הרחב. אז הייתי ממליץ לנסות לבדוק את ליפוורט, קוראים לזה וירט ויואר. אפילו יש לך UI, במקום להשתמש בזה ישירות, כי הקומנד ליין מאוד מורכב, גם הקומנד ליין של... פה. עוד שאלה? אז רק עוד משהו, פורמן לדוגמה, אם הייתם רוצים לעשות את זה באופן ידני, אני לא אמרתי, אבל יש כל מיני אפשרויות, אני לא יודע איך עובדים אצלכם, יש כל מיני טמפליטים שלפעמים עובדים איתם בקונפיגורציות. שבעצם מפוזרות, שמישהו מתחזק אותם בצורה מסוימת, נגיד אם קורה משהו לשרת ואני רוצה לדעת איפה הוא ממוקם, ואיך אני יודע בדיוק פיזית איפה השרתים נמצאים, פה ממש מאגד לי את זה בצורה מאוד פשוטה. אם ההתקנה שלו הולכת חלק, אז אני אפילו צריך להתעסק בהגדרות הנטוורקינג של הרשת שלי, שזה יכול להיות מאוד חשובה. ועל קטלו, משהו שלא אמרתי גם, הוא יותר מונחה לרדת, מראה לך הרבה נתונים על חבילות שקשורים לרדת ספציפית, אז יש לו גם מפרסים תמיכה בפייתון. בפייתון. אוקיי, אז ברפוזיטורים נוספים, הנחתי שזה הכיוון שהם ילכו אליו, וזהו, ה-IRC צ'אנל מאוד אקטיביים, אם אתם רוצים לתפוס אותנו. זה הפרטים עליי, אתם ממש מוזמנים לנסות להשתמש בפרויקטים האלה ולנסות לשחק איתם. אני ממש אשמח גם אם תתרמו קוד ותיכנסו ותהיו חלק מהקומיוניטי שלנו. הקומיוניטי הזה מאוד נחמד ומאוד מעניין, בעבודה באמת, באמת מקצועית וכדאי לנסות. ההרצאות יופיעו, אני אשים לינקים גם לסליידים. Thank you.